היי לכולם, אני בהחלט מקבל את הטייטל של מלך הלא מגניבים. אני הולך על זה. אני רוצה לשתף אתכם, קודם כל אני שמח נורא להיות פה, ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור שההתחלה שלו קשה, והסוף הוא טוב. נתחיל רגע בהתחלה הקשה. אני הגעתי לחברה, כמו כולנו, ולא היה כל כך הרבה שיווק לפני 4 שנים, והמנהל שלי אמר לי, תעשה הרבה מאוד דברים. תבנה לי פייפליין, אני רוצה שכולם יכירו את הברנד שלנו. והכי חשוב, תגיע ישר למקבלי ההחלטות, כי הם אלה שמחליטים אם לקנות או לא לקנות את התוכנה, היא עולה הרבה כסף, מאות אלפי דולרים בשנה, וצריך להגיע למקבלי ההחלטות. שאלתי אותו, מי מקבלי ההחלטות? הוא אומר, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא עובדים איתם, אנחנו עובדים עם אלה שמשתמשים בתוכנה. אבל אתה צריך לשווק למקבלי ההחלטות. בהתחלה קצת כעסתי. סוג של mission impossible, ואתה לא יודע מה לעשות עם הדבר הזה. ואז אמרתי, אוקיי, מתחילים לעבוד, ומתחילים לחשוב. קודם כל, מי זה באמת מקבל ההחלטות? הרי בסוף, ב-B2B, וזה איפה שאנחנו נמצאים, יש פה המון מוצרים טובים. אני אשאל, מי חושב שהמוצר שלו פה מביא ערך כלכלי, מביא ערך ללקוחות? אוקיי, יש כאן מישהו שהמוצר שלו לא מביא? כמו שאני רואה את זה, גם מהצד של הקניין, כולנו צובעים על דלתו של מישהו, יש לו ככה תקציב, ככה זמן, ככה עדיפויות, הוא עושה את הרשימה, בסוף מחליט מי נכנס ומי לא נכנס. לכולנו יש מוצרים טובים, אבל בסוף זה עולה למעלה ומקבל ההחלטות, מחליט מי בפנים ומי בחוץ, וצריך להיות בפנים. ולכן, למרות שכעסתי על המנהל שלי, הבנתי את הרעיון הזה שאם אנחנו רוצים באמת להשפיע, חייבים להגיע גם לבן אדם הספציפי הזה. ועכשיו, מצב של קאץ' 22. ככה זה הולך. היוזרים שלנו נמצאים 5 רמות מתחת למקבל ההחלטה, וכולם מביאים כל מיני דברים לתקציב השנתי שלהם, והוא מחליט. עכשיו, אם אני אתאפס ואני אגיע ואני אתאפס אל הבן אדם ואני אגיע, הוא יגיד, מה זה מעניין אותי? החלטות כאלה מקבלים למטה. זה לא ממש יעזור לי לשווק לו, כי הוא ידחוף את ההחלטה חזרה למטה. מצד שני, אם אני לא אהיה במודעות שלו ולא יגיע אליו, אז הוא יסתכל, אוקיי, מה זה הדבר הזה? ואולי כאן המקום להגיד מה ארניקס עושה. ארניקס עושה כלי לתמחור מוצרים פיננסיים, כלומר, יש כאן מישהו שיש לו ביטוח לרכב, אז התוכנה של חברת הביטוח שתמחרה את ה... זה תוכנה כמו ארניקס. זה תחום מרתק של אקטוארים שיושבים ותוכנים מספרים כל היום בתוך התוכנה, ונותנים לכם את ה... פשוט את המחיר של הביטוח. עכשיו, ביטוח זה פשוט תעשייה מרתקת. אם יש לכם כביסה רטובה והמכונה התקלקלה, שימו אותה מול אחד הברושורים שלנו וזה מייבש אותה תוך 5 דקות. זה פשוט תחום שאי אפשר לשווק אותו. וספציפית היוזרים זה פונקציה מאוד מאוד טכנית ולכן היה מאוד מאוד קשה להגיע למעלה. אבל מצד שני, ובואו נדבר כאן על ההבטחה, פעם שמישהו למעלה מחליט שאתה בתקציב והפקודה היא בטופ דאון, ויש לך ערך במוצר, החיים פתאום הופכים להיות קלים. לכן קשה לטפס, אבל זה שווה את הטיפוס. ואני חושב שכולנו, כשאנחנו מכירים את היוזרים שלנו, מחליטים, אנחנו עושים רק ליוזרים, ליוזר ולמנהל, ליוזר ועוד 2 דרגות, ומחליטים גם כמה סיכונים לקחת בהקשר הזה. אבל את האמת, לי לא הייתה כל כך ברירה. וכאן הסיפור הקשה. בעצם הגעתי לחברה וגיליתי בתחום הזה של הביטוח ואנליטיקה של מחירים דום שתיקה. אין רפרנסס, אף אחד לא מוכן לדבר. אף אחד לא מוכן להסגיר שהוא מתעניין, אין טסטימוניאלס. הדומיין עצמו, אקטואריה, זה נישה בתוך תחום מאוד גדול של אנליטיקס וחברת ביטוח. הכל סופר טכני, כך שאי אפשר בעצם לדבר טכנולוגיה, זה בטח לא שיווק. הרגולטור מאוד עצבני בהקשר של אם מתעסקים במחירים של לקוחות, אולי חשש לאפליה, אז גם מחלקות ה-PR חוסמות כל דיון בנושא הזה או רפרנס, וגם כשהגעתי לחברה, האקאונט מנג'ר, כמו כל אקאונט מנג'ר טוב, מגן על הלקוח שלו להיכנס. אז איך מכירים את מקבל ההחלטות? וזה לא נגמר שם. בנקים גדולים, זה מערכות כבדות, הרבה מקבלי החלטות, אתה לא יודע בדיוק מי זה מקבל ההחלטות, עסקאות גדולות, כאמור, עולות למעלה לאישורים מאוד גדולים, זה מאות אלפי דולרים כל שנה, אנחנו במודל SaaS, ומי שמאשר לא מכיר את התוכנה, ומצידו באמת שהאקטואר במרתף,
ייקח נייר ועיפרון או אקסל שיט ועזוב אותי, אני, כאילו, תסתדרו. וגם ענק התוכנה מרמת גן, ארניקס, לא כל כך היה ידוע בשוק. אז זה תנאי הפתיחה, זה תנאי פתיחה מאוד קשים, ומה שאני רוצה כאילו כמסר כבר להגיד, עם תנאי פתיחה כאלה, אם אפשר לשווק, ותכף נדבר על הסוף הטוב, אפשר לשווק הכל, זה מה שאני באמת מאמין. התחלנו בזה שבכל זאת מכרנו כמה עסקאות, ואמרתי בואו ניגש נדבר עם האנשים, ה-decision makers, אותם אנשים נעלמים, שאתה לא מכיר אותם אינטימית כמו את המשתמשים של התוכנה, ונראה במה הם מתעסקים, מה היעדים שלהם, איך הם נמדדים, איך ה-KPI, יש כאן איזשהו תהליך שאני אקצר, וגם איפה הם מבלים, אגב גיליתי שאין להם כל כך איפה לבלות, הם קצת בודדים בצמרת, ואגב אני מדבר על מנכלים של חברות ביטוח, מנהלי החטיבות שלהם הקימוניות ומנהלי התחום, זה איזשהו שלוש דרגות מלמעלה, אנשים שמתעניינים ביין, גם ביחדות, אבל משם זה יורד, וגיליתי שאלה האנשים, קודם כל, המפתח הוא שהבכירים אוהבים לשמוע אחד את השני, גם אנחנו כאן באים בתור אנשי שיווק לשמוע אחד את השני, ואם אתה מארגן להם מקום מפגש, הם יבואו, אם הוא איכותי. הדבר השני, הם רוצים, לא מעניין אותם טכנולוגיה בכלל, הם רוצים דברים במונחים עסקיים, לנו לפעמים קשה לתרגם, אבל אפשר לתרגם את זה לבעיות העסקיות שלהם ולמדדים שלהם. הם רוצים לשמוע את התחרות, פחות להשמיע, אבל יש כאלה שרוצים להשמיע, במיוחד לפני איזשהו מעבר קריירה, ולא אכפת להם לעשות good time, אבל בשקט, בצניעות. ואחרי שמצאתי את כל הדבר הזה וזכרנו שזה אנשים בדיוק כמונו, החלטנו שאנחנו מארגנים עבורם כנס, אני רוצה להדגיש, עבורם. אני כבר קופץ פה לבולט האחרון, אנחנו לא מדברים בכנס של עצמנו. אני מדבר פה, אבל בכנס שלי אני לא מדבר. מה הרעיון? אגב, אמר כאן שולמן מקודם שכל פעם שעושים משהו שלא מביא value ללקוח, אז מת חתול קטן. אז אני אומר, כל פעם שאתה עושה משהו שמביא value ללקוח, נולד חד קרן לבן וצחור. וזה סוג אחד מהם. בחרנו את לונדון כי הלקוחות פרוסים בכל העולם, זה נקודת מפגש וגם שופינג. מגיעים אנשים בערך מ-25 ארצות, רק בכירים, שאת זה אפשר להגדיר בכל מיני צורות, אבל בכירים לא אוהבים להתערבב עם לא בכירים. אז אתה צריך להחליט, אי אפשר באבן אחת להוריד את שתי הציפורים של יוזר ובכיר. זה כלים אחרים, זה שיווק אחר, זה תקציב אחר. הזמנו גם לקוחות, אבל גם אנשים מהתעשייה. עכשיו, כשהם מעורבבים ביחד, נדבר על האפקט, אף אחד לא יודע מי לקוח ומי לא, אז כולם חושבים שכולם לקוחות. Innovation Analytics זה תחום חם, כולם רוצים לדעת מהו, ואפילו שאנחנו נישה בתוך זה, אנחנו מדברים על תחום הרבה יותר רחב. שוב, אמרנו בשבילם מה שמעניין אותם. הבאנו גם את האנשים הטכניים שלהם, האקטוארים הראשיים, Chief Actuary, וגם אנשי העסקים. אני אגיד שוב, מדובר באנשים, השכר השנתי שלהם מתחיל ככה ממיליון שקל, זה כאילו הסדר גודל של אנשים, וזה רק כדי לתת קצת צבע, אני לא מתחייב על זה. ושוב, הם מדברים ואנחנו האורחים. וזה קצת כמו התמונה הזו, יש לך את הזברות שהן עושות מה שהן עושות, זה בשבילם האירוע, והאריה, שזה אנחנו, בצורה מאוד מאוד עדינה, מאוד מאוד אירופאית, מאוד נמצאים שם, ורואים, ועכשיו באמת עולה השאלה אם אני עושה את זה בשבילם והכל בשבילם והם מדברים ואני רק נותן החסות והמערך המאוד מאוד נחמד, איפה ההחזר על ההשקעה, איך זה בעצם עובד, וכאן יש איזשהו קסם, זה לא כל כך הגיוני. אבל לפני זה, ביקשו ממני להגיד בעצם איך מזמינים, איך מגיעים פיזית לאותם מקבלי החלטות, כי קשה להגיע אליהם. קשה להגיע לאנשים האלה, כי יש קודם כל הרבה אנשים בסולם מתחתם, אין להם זמן, הם מאוד עסוקים, יש להם מסננים, פשוט מסננים, והדרך להגיע זה בשיטת התמנון, גם באימייל ישיר, גם שמישהו שמכיר אותם מתקשר, דרך חברי הבורד והחברים שלהם מגיעים ומזמינים, מתקשרים בטלפון, כמו פעם, ומשאירים הודעה קולית של הזמנה, מתדרכים את כל האנשים בחברה איך למכור את האירוע בהיבט של התוכן. אחד, לא רק מה יהיה, אלא מי יהיה, אבל גם מה יהיה, מה התוכן. כי התוכן, שאנחנו תכף נדבר עליו, הוא מאוד מאוד ייחודי, ובעצם כעוצר תוכן של התערוכה הזאת, אני עובד כל השנה להביא את המרצים הכי, הכי, הכי טובים. וזה גם איזשהו רעיון שאני רוצה להגיד לכם, מבחינת תוכן, אסור להתפשר. כמובן שיש חזרתיות. אז לגבי התוכן,
לדוגמה, רצינו לדבר על התנהגות כלכלית, כלכלה התנהגותית, הבאנו את דן אריאלי, הוא מספר אחד, ואנשים אחרי זה בדפי משוב, שאלנו אותם למה באת לכנס, זה היה אחת הסיבות. אבל אם אתם חושבים על זה בכל תחום ותחום שיש לכם, יש איזה מישהו שהוא הגורו, אפשר להביא אותו לחדר. להזמין אותו, להביא אותו לפעמים עם כסף, לפעמים בלי כסף. והדבר השני זה הלקוחות. הרבה פעמים פנינו ללקוח, כמו שאמרנו, הלקוח שלנו הוא קצת ביישן, הוא לא רוצה לדבר, אבל יש לו מישהו באזור שלו, או שזה התפקיד שלו לדבר ולייצג את החברה בפורומים, או שהוא רוצה לדבר. ופשוט עברנו לקוח, לקוח, פרוספקט, פרוספקט, עד שמצאנו מישהו שמוכן לדבר ומייצג את הלקוחות, ומשם והלאה זה הכל זורם. אבל שוב, בלי תוכן, כל הטכניקה לא ממש תעזור, ובתוכן אתה ממש צריך לרצות להביא את התוכן הכי טוב. ואם דיברנו על גוד טיים, אז שם אסור לחסוך. הבאנו את ליאור סושרד בתור אומן, שהוא אומן יוצא מגדר הרגיל. פשוט משעשע, אייס ברייקר, וכולם צוחקים ונהנים, וכולם חברים בסוף, וחברים שלנו גם. יש לי כאן צוות נהדר שחלקו מיוצג כאן, אנחנו עושים הפקה שהיא מקפידה, החל ממרחק המעברים, סידור המפית, ובסטנדרט של אותם בכירים, יש להם סטנדרט של 5-6 כוכבים, ואנחנו עושים הפקה מאוד מאוד טובה, ושוב, אני מנצל את ההזדמנות להודות לצוות שלי, תודה. ואחרי ההפקה הזאת, באמת עם 5 מזלגות ו5 סכינים בכל צד שלה, זה אפשר לשאול בעצם מה קורה. מה שקורה זה שכולם מגיעים ומתחיל איזשהו פסטיבל רפרנסז. מדברים, אנשים רוצים לפני שמוציאים לכתוב צ'ק גדול, להבין מה החברה עושה, מה אתה עושה, אתה אוהב אותם, אתה לא אוהב אותם. יש שיחה, והשורה התחתונה היא שהעסקים נסגרים, אני אציג ROI מיד. אנשים מקבלים ביטחון, החברה הקטנה הזאת, שוב, מרמת גן, זה לא ענק התוכנה. שמעתי עליהם פעם ראשונה לפני חודש, אתה בא לכנס, אתה רואה 150 איש, אתה אומר, מה זה? הטכנולוגיה ברור שהיא טובה, פתרון מאוד, אתה מיד מקבל את הביטחון עם כל אלה שעומדים ומדברים, והם איתם, גם אני איתם. אני ודאי, אני רוצה להיות חלק מזה, נראה כל כך הרבה הצלחות, כל כך הרבה case studies. לקוחות נחשפים אחד לשני, ובסופו של יום גם אנחנו שם, כמו שאמרתי, בשקט, מזיזים את הדברים קדימה. צריך המון סבלנות. כדי לא לבוא ולהגיד, אני רוצה למכור, אני רוצה לקדם. רגע, relationship, עם האנשים האלה, אתם יודעים, יש את האמירה הזאת, ש-in business, everything is personal. ואני חושב שמדובר באמת על הדרגות היותר גבוהות, שם זה מתחיל. אז לפני שאתה מוכר לי משהו, ולפני שאתה פה מתלבש עליי, בוא רגע תכיר אותי, אני אכיר אותך. ואני יודע שמול המס מרקטינג וכל הנושא הזה של lead generation, שגם אותו צריך, זה דבר אחד, אבל אסור לשכוח בסוף את הנגיעה האישית, ולכן זה מה שקורה behind the scenes, אחרי כל התוכן, מעבר לזה שאנחנו ממוצבים כמובילי שוק, ולומדים הרבה מזה, ואנשים אומרים, והנה כמה ציטוטים אמיתיים לגמרי, ואתם רואים מה זה עשה להם, איפה זה נגע להם. אז אחד, אהב את התוכן, אחד, את ה-inspiration ורעיונות לקחת הביתה, ואחד אהב לפגוש את החבר'ה, ופחות או יותר אלה הסיבות. התוכן והנטוורקינג הם אוהבים, ואנחנו נותנים להם את הדברים האלה בשפע, בסביבה, שהיא אגב די מנותקת מהעולם, כלומר, שירגישו חופשי לדבר אחד עם השני, בלי יותר מדי כיסוי ומי מקשיב לי כרגע. כמו כל דבר, התחלנו בקטן. היה לי התערבות עם היזם של החברה שעשיתי את הכנס פעם ראשונה, כאמור, אני לא חושב שהייתה לי ברירה לעשות משהו ממש אחר. הוא אמר לי, הוא ספר ועשה חישובים, הוא מאוד אנליטי בעצמו, ואמר, 14 איש, אני נותן לך, לא אחד יותר יגיעו. אז הגיעו 62, זה היה הכנס הראשון רק לתחום הביטוח, ואחרי זה כל שנה הגדלנו, זה השנה, זה תהיה השנה הרביעית שבוע הבא, גם זה גדל מבחינת האנשים, גם מבחינת הכמות, הוספנו אחרי זה קצת, לפני הכנס, מה שכתוב כאן, best practices, קצת הרצאות גם ממה אנחנו עושים, כי בכנס הראשי אנחנו עדיין לא מדברים, הם מדברים. אחרי זה הוספנו את תחום הבנקאות, שני טרקים, והשנה אנחנו מוסיפים פורום שהוא פורום רק למנכ"לים. ותתפלאו שאותה חברה, כמו שאמרתי, אתה יכול להגיד, יש פה איזו פונקציה טכנית של מחשבון אקטוארי, למה שמנכ"ל, אני אשאיר את זה כשאלה, למה שמנכ"ל יבוא לכנס שלה? איך עושים את זה? אני אשאיר חלק מזה כמסתורין.
אבל בסופו של יום, מעבר לזה שיהיו שם עוד מנכלים, יהיו שם תכנים פנטסטיים שאי אפשר למצוא בשום מקום. המילה האחרונה בכל התחום הזה של אנליטיקה לארגונים פיננסיים. וכאמור, ההחזר, לפי מה שאני חשבתי, ספרתי את העסקאות שיצאו והתגלגלו, זה סייל סייקל ארוך, צריך מרחק של זמן, משהו מפי שלוש עד פי חמש מעלות הכנס עצמו, שאגב, הם משלמים בשביל להגיע אליו. אבל זה לא נגמר בכנס. למדנו כאן הרבה על סושל, בעצם יש לך איזשהו פיק, אנחנו חברים טובים ואחרי זה שוכחים. צריך לשמור על קשר, וזה כל הנושא שקשור לסושל, לאלמני בלינקדאין, לדף הבית בלינקדאין. זאת אומרת, יש לך גם בילדאפ בכל מה שקשור בסושל, ותוכן, כל מרצה, לפני שהוא מרצה, הוא כותב איזשהו פוסט, או איזשהו קורנר אופיס אינטרוויו ומספר קצת על עצמו. יש איזשהו בילדאפ, ואחרי זה יש איזשהו פולו-אפ וטרדאון כזה מאוד יפה, כי האירוע עצמו עולה הרבה מאוד כסף, אבל אז אפשר למנף אותו, ואנחנו נשארים חברים, ואני חבר אישי של האנשים האלה. אנשים אגב מאוד טובים, אבל גם מאוד מאוד עסוקים, שיש להם span of attention קצר, אחריות מאוד מאוד גדולה, ואיכשהו אנחנו נכנסים למודעות שלהם, וזה מאוד מאוד עוזר. והטייק-אווי, ויצלחו לי מי שעשיתי את זה באמת מהר, זה אם אתה רוצה, ושוב, מקבל ההחלטות, אתה מחליט, אני עזבו רגע את המנכלים בצד, אפילו ראשי צוותים, ראשי מחלקות, ראשי תחום, לאן שאתם מחליטים ללכת, צעד אחד למעלה או שתי צעדים למעלה, מצד אחד זה קשה, מצד שני זה משתלם, אם הם באמת מחזיקים תקציב, ואם אתם רואים שאתם מגיעים ויש עניין והכל טוב, אבל מצטערים, לא השנה. ואני אגב קיבלתי ב-B2B הרבה פעמים, לא השנה, שנה הבאה, שנה הבאה. מה שיכול להיות די מתסכל. הדבר השני של הטייק-אווי, כאמור, זה שאתה צריך למצוא את הדרך להביא להם את התוכן שלהם, פשוט לשאול אותם, מה היעדים שלך, מה היעדים העסקיים שלך, מה חסר לך, איזה תוכן אתה לא מקבל. אני יכול להגיד לכם שעשינו גם סקרים ושאלנו איך אתה, איזה תוכן אתה רוצה, באיזה תחומים. יש לי ככה ברים של איזה תחומים הם רוצים, דרך איך אתה רוצה לקבל את זה, איך אתה צורך את התוכן שלך, יש לי את האינפורמציה הזאת, ואני בהחלט בא מתוך כוונה לתת להם את התוכן, ושזה ישתלם לי בטווח הארוך. ואני חושב שהרבה חברות, רבעון, רבעון, תקציב, אבל אנחנו כאן בשביל הטווח הארוך לבנות חברות, אז אפשר גם לחשוב ארוך טווח, להשקיע ולקבל את זה רחוק. כאמור, אני כן רוצה לציין שהנושא הזה של משחק ארוך טווח, דקרדיט למנכ״ל שלי, דוד שפירו, שבהחלט בונה את החברה בצורה כזאת, היא הרבה יותר אסטרטגית. יוצרים קהילה וצריך להחזיק אותה, שהיא לא תתפורר. אם עשית אירוע או עשית משהו שהמון המון כסף, נגמר, לא כולם יוצאים לחופש, צריך לעשות את הפולו-אפ כדי שנשאר בקשר וגם פחות או יותר 30-40% חוזרים כל שנה, שזה מאוד מאוד עוזר, תוך כדי זה שראיתם שזה גדל. ושוב, מאוד התרשמתי כאן מהקטע הזה של המרצים הקודמים של לנסות. יכול להיות שהכנס הזה לא מתאים לביזנס שלכם, יכול להיות שזה לא בדיוק מתאים, אבל אני חושב שהעיקרון שאתה אומר, אוקיי, אני רוצה לעשות משהו, למקבלי החלטות. יכול להיות, לפעמים יש וובינר, אתה ממתג את זה, זה לא חשוב, just for VPs. יכול להיות שיבואו רק 5 בוובינר הראשון, אבל זה יהיה איזשהו מאמץ. והתוכן יהיה שם במיוחד בשביל הבן אדם הזה, ותיקח VP בתור יועץ שפרש כדי שייעץ לך איך להכניס את זה בפנים. והדבר הזה, מתחילים איתו בקטן, מנסים, ואם באמת היעד שלכם זה להגיע לאותם מקבלי החלטות, אפשר. ועם זה אני אסיים, תודה רבה. תודה רבה לאביב כהן, סמנכ"ל שיווק ומוצרים באניקס.